תיתן לך. מתחלק. לך בניתוחים. שתיים. שקשורים לאופן המשפט. ושתיים הקשורים לשופט. המשפט ושופט. וגם כל אחד מהשניים האלה מחולק לשתיים. עולם המשפט הגלוי ועולם המשפט הפנימי והדיין הגלוי והדיין הפנימי. זה מתאים כמובן לרב קוק, כי שופטים זה מצווה כללית, הרב קוק הוא כללי. הוא לא רק כללי, הוא גם כללי. או ליתר דיוק, הוא כללי וגם פרטי. כלומר, הרב קוק זה הפרט מתוך הכלל. הפרט מתוך הכלל זה לא מקטין את הפרט. אדרבה. זה מגדיל את הפרט. וכמובן אנחנו והוא ייסד בפועל את התחלת חזרת השיבה שופטינו כבראשונה. כי הוא היה הרב הראשי הראשון של ארץ ישראל. הוא אומר, הרבנות הראשית זה הזרע שיצא ממנו השתל, שיצא ממנו הסנהדרין. כמה זמן אנחנו לא יודעים. למען תחיה וירשת שופטים ושוטרים, למען תחיה וירשת את הארץ. כלומר, השופטים האלה יש להם ערך לאומי. ירשת את הארץ, אחרת הכל מתפרק בארץ. כפי שנראה לגבי הפעולה הפנימית. אם כן, הרב קוק הוא הרואה. ראיה, רואה, רואה באלף, הוא הרואה בעין. הוא רואה את עם ישראל והוא רואה רחוק. לפעמים אומרים ביטוי גדול הדור, גדול הדור, ברוך השם, גדולי הדור, מורה הדור. רב ציודה כותב, גדול הדור והדורות, מורה הדור והדורות. אז אם יש מחלוקת בין מורה הדור ומורה הדור והדורות, הלכה כמורה הדור והדורות. כי הוא רואה באלף את הדור מתוך הדורות. כי הוא רואה את הדור מתוך הדורות. כלומר, אנחנו על הפתח של שופטים ושוטרים. כמה זמן? כבר אמרנו. אנחנו לא יודעים. אבל התחלנו.
ומכאן לדבר השני. אבל זה בתנאי שהם שופטי אמת. צדק, צדק תכתוב. הלך, היה מספיק לכתוב, צדק תכתוב. צדק בדרך אל הצדק. הלך אחר בית דין יפה. אם יש כמה בתי דין, תבחר את בית הדין הכי טוב. תרדוף את הצדק של עושי הצדק. משה רבינו, הוא יושב על המשפט מהבוקר עד הערב. אומר לו יתרו, נבול תיבול. תיקח לך שרי, עשרה עשרי. הוא צודק יתרו. משה רבינו לא חשב על זה, ודאי חשב. אבל הוא פחד שהשופטים לא יצא דין אמת. אז הוא מסר נפשו. אומר לו יתרו, נכון, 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 אבל מה עשית זה בלתי אפשרי. טוב, שרי עשרה. ויבוא העם לדרוש את האלוהים. חשבנו לדרוש את האלוהים, זה שיעור אמונה, נכון? אבל גם זה נקרא לדרוש את האלוהים. כי האמונה היא צריכה להתגלות בתחתיות הארץ. מאמר של רב ציודה בספר נתיבות ישראל, עקרונותינו. מה צריכות להיות העקרונות של מפלגה דתית? הוא אומר שלוש עקרונות הפוכים מהנצרות. אחד מהם המשפט. לעומת אותו האיש שלעג למשפט. מה זה משנה? מה זה משנה כסף? זה משנה. ואנחנו אומרים, לא. האמונה צריכה להתגלות במשפט. לכן משה רבנו יושב כל יום וזה נקרא ויבוא לדרוש את האלוהים. וירשת את הארץ. מה זה לרשת את הארץ? לא מספיק לרשת במובן הלאומי צבאי פוליטי. צריך לרשת באופן פנימי, ראשי. לרשת וירשת, כדאי הוא מינוי הדיינים הקשרים לחיות את ישראל ולהושיבם על ארצם. השופטים, הדיינים, הקשרים, הם מקימים לתחייה את עם ישראל ומושיבים אותו על אדמתו, שלא יקרה לו שום דבר. אמר רבי נרב צודה, מדינת ישראל קידוש השם, אבל יש שני חילול השם, החינוך שהוא חינוך גוי, מתורגם לעברית, והמשפט, שהוא גם משפט גוי, מתורגם לעברית. לא תתה משפט. ראשי כמשמעו. אל תמשוך ימינה, אל תמשוך שמאלה. ישר, ישר צריך להיות. ולא תכיר פנים. יש אחד מכובד, אחד לא מכובד, אל תהיה מוטה. מוטה ומוטעה. אל תגיד למכובד שב וללא מכובד עמוד, כי מסתתמות טענותיו. הם באים לדין, יהיו שניהם בפניך כרשעים. לא רשעים במובן רוצח, אלא מורשע בדין. נפטרים שניהם צדיקים, מוצדק בדין, צודק.
יש בימינו שופטים עם דעות פוליטיות שמטות את ההחלטה. אתה כבר יודע מראש מה הוא יחליט. חבל על הכסף. מעשה ביישוב שקם בישור המחת, הכל הכל. המחת אמר, אני צריך את היישוב הזה מבחינה צבאית. יש לו ערך צבאי, הגנה צבאית, משפט. השופט, שופט שמאלני. טוב, אבוד. אלא היה נס. ביישוב הזה היה רופא שהציל את השופט השמאלני. טלפן ואמר לו, כן, מה שלומך? ניפגש יום ראשון. למה? על מה? משפט, הזה, יישוב שלי. נבוך השופט. התפטר. קם יושב, קם שופט ימני, היישוב נשאר. ככה מנהלים מדינה? באמת. לכן, זה ירבוב. השופט הוא לא מחוקק. אקטיביזם שיפוטי. מי שמחוקק, זה ריבונו של עולם. אצל הגויים, מונטסקיה, צרפתי, פילוסוף, פוליטי, שלוש רשויות. שופטת, מחוקקת, מבצעת. מחוקקת, הכנסת. מבצעת, הממשלה. שופטת, השופטים. הרשות השופטת בודקת אם הרשות המבצעת עושה על פי הרשות המחוקקת. טוב מאוד. אבל אם הוא מוטה, גם בין אדם לחברו, גם בין זרמים פוליטיים, זה לא משפט. זה לא שווה. לא תכיר פנים. אל תתייחס בסימפתיה יותר לכאן ולכאן. אל תתה משפט. רש"י כמשמעו. אל תיקח שוחד. רש"י, אפילו לשפוט צדק. אני יודע שראובן צודק, הוא מביא לי כסף. מה טוב. היה שופט אנגלי, השם פרח לי, שגם היה פילוסוף, גם היה שופט. והוא קיבל שוחד והיה לו משפט, והוא הורשע. ובבית המשפט הוא אומר, תאמינו לי, לקחתי שוחד, נכון, אבל לא התאיתי את המשפט בגלל זה. שפטתי תמיד צדק. אמרו השופטים, אם ככה, מגיע לך עונש כפול, כי רימית את זה שנתן לך שוחד. שכחתי שמו. כנהוג ששוחר שמו. מסובך מאוד, שוחד. שוחד זה לא רק כסף. שוחד זה גם ידידים וחברים. אחד ירד מן הסירה לשפוט, אחד מבעלי הדין נתן לו יד שירד, נפסלתי לדון. אחד עשה לו להעיף נוצה מן הכתף, נפסלתי לדון. אחד אריס בא אצל בעל הבית להביא לו פירות, תלמיד חכם. למה באת היום? זה לא היום שאתה מביא.
יש לי משפט. אז באותה הזדמנות הבאתי. מה המשפט? זה וזה וזה. אם יגידו ככה, תגיד ככה. טיפה עצמן של מקבלי שוחד. אני לא קיבלתי שוחד. הוא הביא לי את שלי. רק אני שמח שהקדים ביום. וכבר אני מהפך לזכותו. ומכאן לחלק השלישי. איך אפשר לדאוג למצוא בן אדם כזה שמקיים צדק צדק תרדוף, שמקיים לו תתי משפט, שמקיים לו תקר פנים, שמקיים לו תיקר שוחד? זה נראה בלתי אפשרי. ולכן אחרי שדיברנו על הערך הכללי של המשפט, אחרי שדיברנו על הצורה הפרטית של המשפט, אנחנו מגיעים לשופט. רמב״ם, הלכות סנהדרין, דלת תתוו. מי שאינו ראוי לדון, מפני שאינו יודע. או מפני שאינו הגון. ידות לא טובות. שעבר ראש גלות, עבר על ההלכה, ונתן לו רשות לדון, או שטעו בדין, ונתנו לו רשות. בדין יכולים לדעות. יש פער להיעלם של ציבור. הבדין אמר, הסנהדרין אמר, זה כשר, אמחלו ולא היה כשר. רוב עם ישראל אחד, מביאים קורבן. אז בית הדין הגדול טעה ומינה אדם שהוא לא יודע או לא אגיד. טעו. או ראש גלות הלא טעה, ולא מעוניין. לפעמים ראש גלות היה צדיק, לפעמים היה לא כל כך צדיק. אז מה יהיה? מי שאינו ראוי לדון, מפני שאינו יודע, או מפני שאינו הגון, שעבר ראש גלות, נתן לו רשות, או שטעו בדין, נתנו לו רשות, אין הרשות מועלת לו כלום. הוא לא שופט, זה שום דבר. עד שיהיה ראוי. למה? בינתיים מינו אותו. מפני שהמקדיש בלמום למזבח, אין קדושה חלה עליו. גם דיעבד. הוא בלמום על המזבח. הוא לא יודע או לא הגון. מה זה נקרא הגון? רמב״ם, שם, בית זין. בדין של שלושה. לא סנהדרין. סנהדרין, צדיקים עליונים, קדושים וחכמים. לא סנהדרין. בדין של שלושה. לא של כף ג' ולא של עין א'. של שלושה. אף על פי שאין מדקדקים בכל אלו הדברים של בדין עין א' או עין וכף ג', צריך שיהיה בכל אחד מהם שבעה דברים. רק שבעה דברים. ולוהל, חוכמה, ענווה, יראה, שנאת ממון, אהבת האמת, אהבת הבריות, להן ובעלי שם טוב. זה הכל. וכל אלו דברים מפורשים הן בתורה. הרי הוא אומר, הראשון חוכמה, דברים א' ג', אנשים חכמים ונבונים, הרי בעל חוכמה אמור. דיברנו לפני זמן מה? מתי דיברנו? יום שני. חוכמה בינה. דבר שני, ענווה. ומה משה רבינו ענב? אף כל דיין צריך להיות ענב.
ספר מסילת ישרים, פרק כ"ב, איך, כ"ג, איך להיות ענב, כך וכך וכך וכך. כך הוא אומר, זה מיותר. מי צריך ללמד אותו להיות ענב? גאון שבגאונים, צדיק שבצדיקים, צריך שיהיה ענב. אנחנו זה אפס אפסים. ממה יש לנו להתגאות? בשביל מה אנחנו צריכים נימוקים להיות ענבים? אבל משה רבינו, שהיה לאלה, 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 הוא היה ענב. דבר שלישי, יראה. פסוק, יראה אלוהים. אומר הרמב״ם, כמשמעו. ארבע, שונא בצע. אף ממון שלהם אינם נבהלים עליו. אפילו על הכסף שלו, הוא לא לחוץ, הוא לא עושה מזה עניין, ולא רוטפים לקבץ הממון, אפילו בדרך כשרה, לא מעניין אותו כסף. שכל מי שהוא נבהל להון, אוהב כסף, חסר יבואנו. יש בדיחה. הרב מימון, הוא רצה לחדש את הסנהדרין. לא שייך. כתב ספר שלם. חידוש הסנהדרין במידתין המחודשת. הרב קוק שתי אגרות מבטל. אבל יש בדיחה, אמרו לו, כל זה תשיג, איך תשיג שונא בצע? אמר, אין בעיה. עם כסף להשיג את הכל. שונא בצע. לא מעניין אותו כסף. אמרה לי אישה, בעלי נבלה. רציתי להתגרש. זה לא אישה, אמרה לי. כן, זה אישה. בית דין. זה בית דין שאוהב גברים, לא נשים. נשרב, נשרב, שנה, שנתיים. נתתי כסף לדיינים, תוך שבוע קיבלתי גט. היא אומרת לי, אני יודע שזה לא בסדר, אבל מה אתה מציע לי? מה אתה מציע? אמר לי בחור, שהיה שומר, שומר, שם ג' שומר, בית הדין הרבני, איש ביטחון. אמר לי, אתה יודע מה קורה שם? זהו. לא שאלתי יותר. עשר להיות שונא כסף. אבל איך הוא יאכל בלי כסף? בסדר, בסדר. אז ראינו כבר שלושה דברים. דבר ראשון, חכמים. ארבע דברים. ענבים, יראה, שנאת ממון, אהבת האמת. אנשי אמת, ככה כתוב בשמות, שהוא רודפים אחר הצדק, מחמת עצמן בדעתן, אוהבים את האמת ושונאים את החמאס ובוכים מכל מיני העוול. זה לא שהוא שופט כי צריך סדר, אפשר שיהיה בלגן, הוא רוצה את האמת, כי האמת היא אמת. גם הרמב״ם, הלכות תשובה פרק י', לעבוד את השם, מאהבת השם, מאהבת האמת, כי הוא אמת. לא, לא לשמה. לא שללנו. אם הוא רודף אחרי הצדק, שיהיה סדר, לא אנדר, לא מוסיה. אבל זה לא מה שצריך. הוא מאוהב באמת. רוטפים אחרי הצדק מחמת עצמן בדעתן, בראש שלהם. אוהבים את האמת ושונאים את החמאס, שזה לא אמת, ובורחים מכל מיני האבן. חמש. שש, אהבת הבריות להן. הבריות אוהבות אותן. איפה זה כתוב? וידועים לשבטיכם. מה זה יהודים לשבטיכם?
ידוענים? ודאי לא. אלו שרוח הבריות נוחה מהם. הם ידועים, אוהבים אותם. אז צריך להיות כזה מכיל וסימפטי, הכל הזה, מהרב שלך, הרב נוח. שנוח, לא. רוח הבריות נוחה מהם, ובמה יהיו אהובים לבריות? בזמן שהוא בא לעין טובה, אהבת הבריות, ונפש שפלה, ענבים, וחברתן טובה, לא מסתכסכים, ודיבורם מסען בנחת עם הבריות, מדבר בנחת, בדינות, עושה עסקים בנחת, בגלל זה אוהבים אותו. לא בגלל שהוא מפזר קולות ופוסק פסקים שמוצאים חן בעיניי, אלא כי הוא מוסרי אילאי. אחרון, הוא בעלי שם טוב. איפה כתוב בתורה? אנשי חיל. אלו שהם גיבורים במצוות ומדקדקים על עצמן וכובשים את יצרן עד שלא יהיה להם שום גנאי ושום שם רע, ויהיה פרקן נאה, ובכלל אנשי חיל שיהיה ליבן לב אמיץ להציל השוק מיד עושקו, כעניין שנאמר ויקום משה ויושיען. זה נקרא בעלי שם טוב. זה נקרא אנשי חיל בעלי שם טוב. בלבלתי. אהבת הבריות להן, כן, יהודים, ואנשי חיל, כן, גיבורים, לוחמים, לא מפחדים מכלום, גם גיבורים על עצמם, מתגברים על היצר הרע, מדקדקים על עצמם, כובשים יצרן, אין להם שום גנאי ושום שם רע, פרקן נאה, ליבן אמיץ להציל השוק מיד עושקו. לא תגורו עם בני איש. היה הצד שכנגד, הוא גיבור, הוא אלים, הוא חזק. לא לפחד. זה הכל בשביל בית דין של שלושה. לא צריך כמו בית דין של קו ג', ודאי לא בית דין של עניין. רק זה. ואם לא, אז אומר הרמב״ם, מקדיש בעל מום למזבח, אין קדושה חלה עליו. הוא לא דיין, הוא סתם דבר. קושיה. מניין לא לרמב״ם שדיין שאינו הגון הוא כמו מקדיש בעל מום למזבח? חיפשנו בכל הספרים עד שמישהו אמר לי, זה כתוב בתרגום שני של מגילת אסתר. אסתר, הסתירו שם. כיסא שלמה, היו לו 6 מעלות. 6 מעלות. כל מעלה כשהיה עולה, קרוז היה מכריז בנס. מדרגה א', לא תתה משפט. 2. לא תכיר בנים. 3. לא תיקח שוחד. 4. לא תיטל לך כל עץ על יד המזבח וכו'. אז זה עץ השירה. מה זה קשור? עץ השירה. זה זיוף. זה לא עבודה זרה. זה עבודה זרה. זה לא אמיתי. דיין שלא הגון הוא כמו עץ השירה. סתם עץ שאוהבים אותו. 5. לא תקים לך מצבה. מה זה קשור? תלמיד שאינו הגון, כל מי שמוציא תלמיד שאינו הגון כאילו הקים מצבה. פסל. זהו תלמיד, הוא יודע דברים. פסל. אבל פסל.
אלילים. שש, לא תזבח לשם אלוקיכם שור ושה אשר יהיה בהם מום. לא מום. אזהרות למלך שלמה. אזהרה, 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 אזהרה. אחרון. דרוש. הדרוש זה אמת, זה פנימי. הדרוש גם מתאים לנו. אגב, גם אנחנו שופטים. אבא שופט בין הילדים, שופט בינו לבין אשתו, גם מי שבעבודה. יש לו פועלים, הוא שופט. אבל גם יהודי פשוט הוא שופט. הוא אומר השלה, שופטים ושוטרים בכל שעריך. בכל שעריך. שבע שערים יש באדם, שני עיניים, שני אוזניים, שני נחיריים, פה אחד. תשים שם שופט ושוטר. צריך שוטר, שופט ושוטר. מה זה השופט? אומר השלה, השכל. אל תסתכל, אל תקשיב, לשון הרע. אל תריח, ריח עבודה זרה, ריח עריות. אל תדבר, שתוק. זה השכל. ומזה השוטר, יראת שמיים. האדם יש לו יראת שמיים. זה חוסם לו את הפתחים האלה. שופטים ושוטרים תיתן לך, לי, בכל שעריך, אשר נתן לך השם אלוקיך. זה כבר לא השלה אומר, מוסיפים, השם נתן לך עיניים, אוזניים, פה. השם נתן לך. אם השם נתן לך, אתה צריך להשתמש לטוב. אתה חצוף. ספר תומר דבורה, חלק פרק א', יש לומדים תומר דבורה בחודש אלול. אדם עושה עבירה עם עבר שהשם נתן לו ונותן לו, הוא מזרים חיות בעבר הזה, ברגע הזה. הוא מדבר לשון הרע מכוח שהשם שם לו בשפתיים. אומרים מה למלאכים לקדוש ברוך הוא? עצור. ירבעם הושיץ ידו נגד אחיה הנביא ותיבש ידו. תייבש אותו. לא מייבש. אבל הם מבזים אותך ריבונו של עולם, מקללים אותך. אומרים המלאכים, אתה מלך עלוב, מלך נעלב. אומר, אני מלך נעלב. אבל לנו אסור להעליב את ריבונו של עולם. האיברים האלה, נשתמש בהם כדי להרע. משל, הילד הקטן אומר, אבא, קח אותי על הידיים. למה? כי אני נמוך, אז מה? אני רוצה לתת לך סתירה ואני לא מגיע, אז תרים אותך. אתה נותן סתירה, ריבונו של עולם, על ידי איברים שנותן לך. שופטים ושוטרים, תיתן לך. עד כאן היום.